רבא שלי הצליח להוריד את הסוכר מ-143 ל-82. תשמעו סיפור, רבא שלי חולה סוכרת, סוכרת חמורה, כבר שנים רבות. וכל פעם שהיה צריך, הסוכר עלה לו מעל 100, הרופא אמר לו, תזריק אינסולין. בתקופה האחרונה הוא התחיל פשוט כל ערב ללעוס עלים של זית. כל ערב ללעוס עלים של זית. זה קצת מר, אבל לא נורא. והצליח להוריד את הסוכר, היה לו ממוצע של 140 קפיצות, עליות, מ-143 הוריד ל-82, דרמטית, בזכות לעיסה של עלים של זית, שתבינו. אז אם אתם מכירים חולי סוכרת, שווה לשתף את הסרטון הזה איתם, ובכלל, לשתף את הסרטון, חשוב שאנשים ידעו את הסגולות, חלק מהסגולות של עלי זית, הורדה של הסוכר בדם, וכולנו צריכים את זה היום, זה מחלה שקטה. משהו שחשוב לדעת, כתבו לי בתגובות מה אתם חושבים, ולשתף את הסרטון, חשוב מאוד. תודה.